היי, מה קורה חברים? אני לידור, והיום אני בעוד סרטון מאוד מאוד קצרצר. אז באמת, בקבוצה שלי הרגע פרסמתי פוסט לגבי עבודה נכונה עם גיפטים. באמת, אם אתם רוצים לחסוך כסף ולחסוך כסף בצורה משמעותית, כדאי לכם מאוד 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 להיות איתי ביום ראשון. ביום ראשון הקרוב אני הולך לארח בשעה 8:30 סוחר eBay וגם בעלים של חברת גיפט קארד, שבאמת בעצם הולכת לעשות לנו סדר בראש והולכת לחסוך לנו המון אבל המון כסף כל חודש. אז שוב, יש לנו וובינר ביום ראשון שעה 8:30, לא לשכוח, עם יובל שביט. מה שהולך לקרות בוובינר הזה זה ככה: אנחנו הולכים להראות לכם את החברת גיפטים של יובל. לחברת גיפטים קוראים GC4U, Gift Card 4U. והסיבה שאני בעצם מראה לכם את הסרטון הזה, את הוובינר הזה, שהולך להיות ביום ראשון ב8:30, היא שאני מאוד מאוד דואג לכם, ובאמת תמיד אוהב להראות לכם את האמת בפנים. אני באמת באמת דואג לכם ואכפת לי מכם, ואם שמתם לב, אני תמיד יוצא נגד בעלי הקורסים וכל מיני אנשים שיכולים לעשוק אתכם, לעקוץ אתכם, והיום זה עוד משהו שהולך לעזור לכם. כמובן, אני לא רוצה להגיד את כל השמות של חברות הגיפטים האחרות, מפת לשון הרע, אבל כמו שאתם בטח יודעים ונתקלתם בעבר, קשה מאוד מאוד להתפרנס ב-eBay. אם אנחנו עובדים עם חברות גיפטים שיש בהם עמלות, וכל חברות הגיפטים כרגע שתומכים פייפל, הם עם עמלות. יכול להיות 5%, 4%, 3% ו-2%. 2% זה הכי זול שאני ראיתי. עכשיו, מה זה אומר למי שפה מבינינו שלא יודע מה זה גיפט קארדים וכן הלאה? אם אנחנו קונים גיפט קארד של $100 דרך כרטיס אשראי רגיל, יהיה לנו עמלות, ואז אנחנו בעצם נקנה $100 ב-100X$, כל חברה וחברה של האשראי, ובאמת העמלות של הרכישה בחול שונות. אם נקנה גיפט קארד אצל כל חברה אחרת שאני לפחות מכיר, אני אישית עשיתי חקר שוק על כל החברות, אבל כל חברה אחרת פרט לחברה שאני הולך להראות לכם ביום ראשון, לוקחת עמלות. זאת אומרת העמלות הממוצעות בשוק הם 3%. זאת אומרת שאני אקנה גיפט קארד של $100 לאמזון, אני אקנה בעצם גיפט קארד של $100 ב-103. עכשיו, מאוד מאוד קשה להתפרנס ב-eBay אם אני כל פעם אשלם עמלות על כל דבר. לא מספיק יש לנו מוניטורים לשלם ותוכנות חקר שוק לשלם. כמובן שזה דברים מאוד מאוד קריטיים, חקר שוק, תוכנות, חייבים אותם. אבל אנחנו לא חייבים להשתמש בחברות גיפטים שלוקחים איתנו עוד עמלות. קשה מאוד מאוד להרוויח כסף ב-eBay ככה. אז באמת, אני דיברתי עם יובל שביט, הבעלים של החברה, ואני הולך לארח אותו. הוא הולך להראות לכם את החברה שלו. בחברה שלו, אני לא הולך להראות לכם יותר מדי, אבל ביום ראשון תראו הכל, אבל בואו נגיד ככה, שהדיל הכי גרוע שאתם הולכים לראות בחברה שלו, זה 100 ב-100. זאת אומרת שאין עמלות באף אחד מהמקרים, ויש אפילו אופציה לקשבק מסכומים מסוימים. עכשיו, מה זה אומר? זאת אומרת שבוובינר שאתם הולכים לראות, אתם תראו אשכרה מקרים שאפשר לקנות גיפט קארדים במחירים מעל $100 עם קשבק. מי שלא יודע, קשבק, זאת אומרת שהכסף חוזר אלינו באחוזים מסוימים. ככל שתקנו בקניות יותר גדולות, אז בואו נגיד ככה, שאתם תקבלו קשבק יותר גדול. זאת אומרת שאם למשל קניתי גיפט קארד של $500 והקשבק הוא 1%, $5 חוזרים אליי. זאת אומרת שאני קונה כסף ומרוויח כסף. אני קונה $500 ב-495. זה דבר ממש ממש יפה. זאת אומרת שאתם להפך, להבדיל מהחברות האחרות, במקום להוציא כסף ולשלם אקסטרה עמלות על כל קנייה, פה אתם אשכרה מרוויחים כסף. ויותר מזה, אתם לא צריכים ללכת לכל מיני חברות מוזרות, לא שאני אומר מוזרות וכאלה, אבל בוא נגיד שהן בעייתיות קצת יותר, ויותר קשה לתפעל אותן, כי הן לא דרך פייפל. פה זה אשכרה חברה, ללא עמלות, שיותר מזה, נותנת לכם גם קשבקים, והכל קורה דרך פייפל, שזה בצורה הכי קלה שיש, בלי פיוניר, בלי העברה בנקאית, בלי מזומן, אשראי, ביט, לא יודע מה, הכל פה דרך פייפל. זה חוסך לכם המון המון בלגן. אז באמת, יום ראשון, לא לשכוח, 8:30, וובינר סופר חשוב, איתי ועם יובל שביט.
ובאמת זה גם בחור שאני מאוד מאוד ממליץ עליו, כי הוא אמין בטירוף. הוא אמין מאוד מאוד מאוד, וזה הסיבה שאני גם ממליץ עליו. ולא לשכוח, לבד האמינות זה חיסכון אדיר לאורך זמן. דמיינו שיש לכם מחזורים של מאות אלפים, עשרות אלפי דולרים או מיליונים, במקרים נדירים, שיש לכם אחוזי קשבק, זה חיסכון אדיר. אתם יכולים אפילו לתמחר קצת יותר נמוך, בגלל שיש לכם את הקשבק הזה, ותהיו יותר תחרותיים באיבי, זה מדהים. עכשיו, באמת, מי שמתקשה באיבי, מרגיש תקוע, העסק שלו לא זז, יכול לפנות אליי בפרטי, אני יותר משמח לעזור לו, אני גם מורה פרטי ומנטור. ועוד דבר אחרון פה, לקראת הסוף, נעליתי פה איזשהו פוסט ממש ממש לא מזמן. כמו שאתם רואים את הפוסט הזה, אתם מוזמנים להיכנס ולענות פה גם. הולך להיות פה בעצם כמו כל סרטון שאני מעלה, קורס חינמי, זאת אומרת שאני הולך לעשות פלייליסט מאוד מאוד גדול, כמו שאתם רואים פה ממש יש את הפלייליסט, רק צריכים ללחוץ על זה, אני ממש גם עוד שנייה אראה לכם. הפלייליסט הזה הוא בעצם פלייליסט של כ-30 סרטונים בערך, כל שבוע מחדש אני הולך לעלות עוד ועוד ועוד סרטונים, זה הולך להיות הקורס החינמי הכי עדכני בארץ, שהולך להתעדכן בהתאם אליכם. זאת אומרת שאני, כל מה שאני רוצה ממכם, שאתם תיכנסו לפה לתגובות בפוסט, תגיבו, כל אחד ייתן לי את ההערה שלו, כל אחד מה שהוא רוצה, למשל, אורל חרזי אומר שהוא רוצה סרטון הדחה בנושא פעולות של מה עושים אחרי המחירה, כל אחד אומר שהוא רוצה עוד ועוד ועוד דברים, אני אשמח אם תגיבו פה, אם לא תגיבו פה, אני לא אמשיך את הקורס החינמי, האינטרנטי שמתעדכן כל שבוע מחדש, אז בואו נסכם, אתם תגיבו, אני אעשה את הסרטונים וכולנו נהנה. ועוד דבר אחרון, כמובן מי שרוצה להירשם לערוץ היוטיוב שלי, אני לא רואה סיבה שלא להירשם ולא לקבל תוכן חינמי ואיכותי כל שבוע מחדש, אתם מוזמנים להיכנס לערוץ היוטיוב שלי, יש לכם ממש קישור, ממש פה, שימו לב לפלייליסט, לוחץ פה לפלייליסטים, ויש פה פלייליסט איך לעשות כסף באינטרנט, לוחצים פעם אחת, וזה פשוט ממשיך, יש לכם פה כ-30 סרטונים, ובסוף כל סרטון, גם 20 שניות לקראת הסוף, אני מופיע לכם ממש פה, פשוט לוחצים להירשם כמנוי, ואתם יכולים לראות את כל הסרטונים לפני כולם, זה נורא נורא יעזור לי, תתנו לי לייק, תגובה, הערות, כל שם, סאבסקייברים, זאת אומרת מנויים, זה נורא נורא יעזור לי ויעזור לאחרים, וכמובן זה הקורס שלכם, והכל הכל הולך להיות בזכותכם, בעזרתכם, אני אשמח לתגובות, ותודה רבה על הכל, אז שוב, לא לשכוח, יום ראשון, 20:30 בערב, וובינר סופר חשוב על עבודה עם גיפטים. תודה רבה לכולם על ההקשבה, ושיהיה שבת שלום.